בוא נלך לרבי. עכשיו אמרנו נכון שאנחנו נגזור קצת על אחד, רק אני רוצה לאכול אותך, מותר? אתה מטור? צורר אותו לפנים. אני רק אנשק אותך. צורר אותו לפנים. אתה נתן לו חמוץ. נשיקה. צורר אותו לפנים. טוב, לא. לא תתבייש, ברי. תראה מה שאני הבאתי לך משהו גם. תכף תראה מה אתה מקבל. זהו, כבר עשינו. תודה, אנחנו נשמור. שעה טובה מוצלחת. תודה. הרבה נחת. תודה רבה. וזה, יש לך מתנה. תסתובב, תגיד תודה. תראה איזה ספר. בוא ניתן לך נשיקה. תיגש מוטי. אולי גם אתה תיתן? הרבה נחת. תודה רבה. הרבה בריאות לרבי. גם לכם.